אבל עם ישראל חי וינצח אותם. הקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם, בי נשבעתי נאום השם, כי אנא אשר עשית את הדבר הזה, כי ברך אברכך וארבה הרבה את זרעך, וירש זרעך את שער אויביו. זה הפסוק. הקדוש ברוך הוא נשבע שזרעו של אברהם זה אנחנו, יירש את שער אויביו, ינצח אותם. כי זאת ההבטחה שהבטיח השם לאברהם, נשבע עליה, ואנחנו ננצח אותם. ניצחנו אותם בששת הימים, ניצחנו אותם בתש"ח, ניצחנו אותם במבצע קדש, בתנאים הרבה יותר קשים. עכשיו זה לא שיש בעיה לצה"ל לנצח את עזה. אם הוא רק היה רוצה, אם לא היה זה מחסום נפשי, בלבול נפשי, היו מנצחים אותם ברגע אחד, ממש ברגע אחד. אני מקווה שעם ישראל חזר בתשובה בעקבות מה שקרה. מי זה עם ישראל? צריך להבין. החיילים הם 100%. 100%. הממשלה נתנה הוראה, אבל יש איזו שכבה של קצינים בכירים שהם היו אחראים למחדל הנורא הזה. היו אחראים למחדל הנורא הזה. כל הקצינים הבכירים שאופפים את, לא יודע מי זה, אלוף פיקוד דרום או אנשים אחרים, שמשום מה עוד לא התפטרו, שהם היו אחראים למחדל הזה שגבה חיים של מאות, מקווים שלא יגיע לאלף, של מאות אנשים, והם עדיין יושבים על כיסאיהם, והם חושבים שהכל בסדר. וכשהאירוע הזה כבר קרה, כשהתברר שהם טעו, יום שלם לוקח והם לא עושים כלום, כלום, פשוט כלום, שום דבר. והם עושים טעויות. ועכשיו יש להם את הסיכוי לתקן קצת את מה שהם קלקלו. קצת לתקן. מה האדם יכול לתקן? כתוב על מנהיגים שלא עושים את תפקידם נאמנה, שהם לא יכולים להגיד, ידענו שפכו את הדם הזה ואיננו לא ראו. כך כתוב, בעגלה ערופה. וכי תעלה על דעתך שזקנה בדין שופכי דמים? אלא אומרת הגמרא שהם לא עשו את תפקידם. לא עשו תפקידם. לא דאגת שהסביבה תהיה פתוחה. אם לא דאגת שהסביבה תהיה פתוחה, אז ידיך שפכו את הדם. כך התורה אומרת. וזה מה שמלמד יעקב אבינו את יוסף. לפני שהוא שולח אותו לראות את אחיו ושכם, לדחות עגלה ערופה, אומר לו, אתה הולך להיות מלך. יש לך קלונת פסים. אני למד אותך ללכות מלכות. ללכות מלכות זה אחריות. זה מה שיעקב למד את יוסף. ללכות אחריות, ללכות עגלה ערופה. וכשיוסף פוגש את יעקב, אחרי כל כך הרבה שנים, הוא אומר לו, אני זוכר את לוחות עגלה ערופה. אני זוכר מה שלימדת אותי. אני מנהל את המדינה, את מצרים, כמו שלימדת אותי. עם כל האחריות. להכין את המזון מראש, אין לך יותר אחריות מאשר ההתנהלות של יוסף. שזה הוא למד מיעקב, שלוחות עגלה ערופה, וזה לא עשו הפיקוד הבכיר של צה"ל. מקווה שהם יתקנו את דרכם. מקווה מאוד שהם יתקנו את דרכם. אבל החיילים, אני אומר לכם, פגשנו אותם היום, אין כמותם. במקום שאנחנו היינו, אמרו לנו שם קצינים בכירים. דבר מאוד חשוב, תדע לך, כבוד הרב, אנחנו נערכנו ל-110% התייצבות של חיילים. ידענו שיבואו יותר.
אנחנו מזמינים 100%, יבואו עוד 10%. אבל לא ציפינו שיגיעו, אצלנו אמרו, במקום שהם דיברו, 135%. אנשים הגיעו מחוץ לארץ. הם יודעים לאיפה נכנסים. הצבא טיווח על 150% התייצבות. אין לנו נשק לתת להם. אין לנו אפודים לתת להם. לא הכנו. לא עלינו בדעתנו שיש עם כזה בריא. עם כזה צדיק. עם עם כזאת מסירות נפש. לא תיארנו לעצמנו. אני אומר לכם, אשרי העם שככה לו. אשרי העם של השם אלוקיו. זה עם ישראל. פגשנו היום, לא את כל החיילים, אבל פגשנו מאות ואלפים. זה לא קל. ממש לא קל. הרבה מאוד חיילים שאלו אותי. שאלות, כבוד הרב, אני צריך להתחתן בעוד שבוע, צריך להתחתן בעוד שבועיים, מה אני עושה? זה לא שאלה אחת. הרבה מאוד. הרבה מאוד אמרו לי, הרב, אשתי בהיריון, חודש תשיעי, צריכה ללדת. לא יכל, והם התגייסו. הם רק היו מצייצים, אומרים, אדוני המפקד, אשתי בהיריון, אני לא... תשאר בבית, יש 100%, יש 150% התייצבות, אני פותר אותך. אבל לא, אף אחד לא חיפש לשוב לביתו. והם יודעים ששם זה לא פשוט. הם יודעים, חברים שלהם נהרגו, נהרגו. זה בכלל לא פשוט, ממש לא פשוט. יהיה רצון שילכו לשלום ויחזרו לשלום. אבל אנשים במסירות נפש, יש לנו עם, אין כמוהו בעולם. החיילים האלה, אין כמותם בעולם. אני אומר לכם את זה, ראיתי בעצמי. היו חיילים ששאלו אותי, שאלה שבחיים לא שאלו אותי. אמרו לי, הרב, האם אפשר לתת גט על תנאי לאישה? אני אומר לו, למה? למה גט על תנאי? אז הוא אומר, תשמע, אף פעם לא היה מצב כזה כמו עכשיו, שנשבו חיילים בידי הערבים. לא רוצה להשאיר את אשתי עגונה. היו כאלה שעשו גט על תנאי. אמרו לי, כדאי לעשות, לא כדאי לעשות. אמרתי, לפי דעתי אין צורך. אבל אם אתה חושש, אפשר? יש לו רק כזה בהלכה. ואף על פי כן, הם לא אומרים, אני לא אבוא. הם באים. הם באים. וזו זכות עצומה שיש לעם ישראל. ובאמת צריך לדעת, התורה מצווה עלינו ואומרת שיש חובה גדולה לחזק את החיילים לפני שהם יוצאים לקרב. זה פסוקים מפורשים בתורה, כולנו מכירים אותם. שומעת התורה, כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. התורה אומרת, אסור לפחד. אסור לפחד. אסור לנו לפחד. מה פה אסור לפחד? ממי אסור לפחד? אסור לפחד מהם. מהאכזריות שלהם. אסור לפחד מאומות אחרות שמאיימות עלינו. היום כולם מוחאים לנו כפיים, כל הכבוד. אבל מחר, בשעה שצהל יעשה את מה שהוא צריך לעשות, אנחנו מקווים שהוא יעשה את מה שהוא צריך לעשות, אז מיד יבואו כל הצקצקנים. יגידו, אוי ובוי, איך אתם סוגרים להם את החשמל? איך אתם סוגרים להם את המים? רחמנות, יש שם ילדים קטנים. לנפץ ראשים של ילדים קטנים, זה להם מותר. לשחוט משפחות שלמות, להם זה מותר. לאנוס זה מותר. להם מותר.
לנו אסור, אנחנו צריכים לספק להם חשמל ומים. אנחנו צריכים לתת להם דלק. מה אנחנו? לא תירא מהם, אומרת התורה. אל תפחד מהאירופאים. ואל תפחד מהפרוגרסיבים. ואל תפחד מכל היפה נפש. אל תירא מהם. תעשה מה שצריך לעשות. אל תפחד. אל תפחד. התורה אומרת, כי השם אלוהיך עמך, עמך המלכה מארץ מצרים. מה פירוש עמך השם המלכה מארץ מצרים? התורה אומרת כמה פעמים, תזכור שמי שהוציא אותך ממצרים וגאל אותך, הוא ימשיך לגאול אותך גם בעתיד. זה לא אירוע חד פעמי. יציאת מצרים היא תמיד, חייב אדם תמיד לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. אלוקים לא מתפטר. לא יעף ולא ייגע. הוא לא מתעייף. לכן בא הכהן ואומר לעם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניהם. ארבע פעמים, ארבע מילים. הגמרא מסבירה. למה כל הפירוש הזה? זה מה שאומר הכהן המשיח, כהן מיוחד, שנמצא לצורך המלחמה. אחר כך באים השוטרים, והם מסבירים, איש הירא ורח הלבב, מי שבנה בית לא נכון, נטע כרם ולא חיללו. רש"י אומר שכל מה שנאמר על מי שנטע כרם, שנשא אישה, מי שבנה בית, זה כדי לחסות על אלה שחוזרים בשביל עבירות שבידם, שלא יבינו שהם בעלי העבירה, והרואה הוא חוזר, אומר שמה בנה בית, או נטע כרם, או נרס אישה. זאת אומרת, עיקר העיקרים של מה שהתורה אמרה על בנה בית, נטע כרם ונרס אישה, שחוזרים לביתם, כדי שמי שירא מעבירות שבידו, לא יתבייש. עשה עבירה שיתבייש. טוב שיתבייש, מגיע לו שיתבייש. לא, לא, אומרת התורה לא, שלא יתבייש. ההלכה, אגב, זה דעת רבי יוסי גלילי, הלכה לא כמותו, הלכה כמו רבי עקיבא, שאומר, איש הירא, מה זה איש הירא? ירא, כיפשו אותו, מפחד. מפחד, כיפשו אותו. הוא, אבל באמת על פי ההלכה, כתוב שהכהן הגדול אומר לעם ישראל, שמע ישראל, אתם יוצאים היום למלחמה על אויבכם, למה נאמרים המילים שמע ישראל? אפילו יש בידכם את המצווה הזאת שאמרתם שמע ישראל, אתם בשבילה ניצלים. תראו עצמכם אדם, אין לו מצוות, רק אמר שמע ישראל. בסליחות אמר שמע ישראל, בשמחת תורה אמר שמע ישראל, ביום כיפור אמר שמע ישראל, לא יודע מתי אמר שמע ישראל. אמר שמע ישראל, בשביל זה הוא ניצול. ככה הלכה. אחרי שיש את השוטרים ואת הכהן המשיח, יש שרי צבאות בראש העם. מה זה שרי צבאות? אומר רש"י, אלה אנשים שזוקפים את הנופלים ומחזקים אותם בדברים. זאת אומרת, יש מצווה מיוחדת גם כן, לחזק את רוח האנשים. זאת אומרת, יש שלוש מדרגות. יש את הכהן המשיח, יש את השוטרים, ויש את שרי צבאות שמחזקים את האנשים כל הזמן, שלא תיפול רוחם. כיוון שבסופו של דבר, המלחמה התודעתית היא המנצחת. כשאדם אין לו את העוז הפנימי, הוא נכשל. יש לו את העוז הפנימי, הוא מנצח. הדוגמה המפורסמת זה כמובן דוד המלך. אנחנו מזכירים את המלחמה ב... איך לקרוא להם בכלל? אלה שבעזה. פלישתים קראו להם פעם. ממש. יותר גרוע, לא יודע, יותר גרוע מחיות. להעליב את החיות. להעליב את החיות.
אבל, לא יכל, אבל אתה זוכר את הסיפור של דוד המלך? שבא גוליית עם שריון קסקסים ומאיים על עם ישראל, 40 יום מקלל, ממש, אתה שומע את מה שכתוב בנביא ואתה רואה מה שקורה היום, אתה אומר לו, זה אותו דבר. מקלל, מתנפח, חנף, מדבר כאילו מינימום הוא איזה מעצמה עולמית. וככה הפלישתים, אומרת גולת הפלישתי, ומקלל, ועם ישראל נבהל ממנו. ב-40 יום לא מצליח לעמוד מולו. פשוט לא מצליח לעמוד מולו. עד שמגיע דוד. ודוד, בטעות חושבים שהנס היה שהוא פוגע באבן, בדיוק ברווח הצר, שדרכו גוליית מסתכל. הרי כולו היה מוכסה ברזל. אבל באמת זה לא היה הנס הגדול. הנס הגדול של דוד המלך, שהוא מצליח לזקוף את רוח העם. הרי מיד אחר כך, מיד אחרי שדוד לא רק הורג את גוליית, אלא גם קורט את ראשו, מה שקוראים אצלנו בימינו וידוא הריגה, אחרי שהוא מכה את גוליית פעמיים, אז העם מקבל אומץ, אותו עם שהיה פחדן 40 יום, פתאום זוכר שהוא הבן בנו של אברהם אבינו, ושהוא בן בנו של משה רבנו, ושל יהושע בן נון, ושהוא בן בנו של יעקב, שהוא חזק וגיבור, והוא נזכר בכוחו וגבורתו, ורודף אחרי הפלישתים עד גת ועד עקרון ומכה אותם כל אורך הדרך. מישהו צריך להזכיר לעם הזה שהוא גיבור. וזה התפקיד של דוד המלך. הוא מזכיר לעם הזה שהוא גיבור והעם הזה נזכר. ובזה נגמר הסיפור של הפלישתים. וזה גם היום אותו סיפור. מי שמסתכל, רק צריך להזכיר לנו שאנחנו גיבורים. חוץ מזה לא צריך כלום. לפעמים אנחנו שוכחים. לפעמים אנחנו זכוכים בדעתנו. אבל זה הסיפור. אדם לומר איזה משהו אחד בתוך כל הכאב הגדול הזה שהיה שם. סיפרו לי אנשים שפינו את הגופות מהמסיבה שם ברעים. אמר לי מישהו, תשמע, זה היה דבר נורא. אבל היה שם נס עצום. אמרתי לו, מה נס? איך נס? על מה אתה מדבר על נס? מה אני אגיד לך? איך הוא אמר לי, הרב של צאלים. הוא אומר, היו שם במסיבה אלפי אנשים. ונהרגו שם רק 250. רק. 260. אמר, למה זה קרה? מכיוון שהרעים, לפני שהם עברו את הגבול, הם עשו הסחה, ירו טילים. ברגע שהם ירו את הטילים, אז מיד ניתנה שם הוראה לאנשים להתפזר. אז כל האלפים שהיו שם התפזרו. וכשהגיעו הרעים, כבר לא היו שם הרבה אנשים. אז לכן ניצלנו מאסון שהיו יכולים להרג שם אלפים. הם לא ריחמו על שום בן אדם. הם לא ריחמו על שום בן אדם. לא ריחמו על אף אחד. מי שסיפר לי, אני חושב שפינו אותם. זה, אמר לי, זה זוועות שבחיים לא ראית. ממש כמו שאנחנו יודעים שהם התעללו אחר כך בשאול, שאול המלך. כתוב שאחרי שהם אחרי המלחמה הם הולכים לפשט את החללים. מה זה לפשט את החללים? לקחת את הבגדים שלהם. לא לקבור אותם חלילה. ואז הם מזהים את שאול ושלושת בניו, אז הם חותכים את הראש שלו, ותולים אותו על חומת בית שאן, והולכים לבשר בית הצבאים. ממש כמו היום, איך שהפראי האדם האלה מתעללים לגופות, מסתובבים אותם בחוצות עזה,
עם גופות של חיילים, ככה היו הפלישתים של פעם, אותו דבר. אותם חלאות, אותו דבר. וגם עכשיו, ממש אותו דבר, אותו דבר. כמו שהם התעללו בשמשון, הביאו אותו, נקרו את עיניו, הביאו אותו לצחוק, שאנשים יראו אותו ויצחקו. ככה עשו, ככה עשו, לא? ככה עשו לשמשון. ככה עשו לשמשון. אבל צריך לדעת שמתוך מה שהם עשו לשמשון, שמשון עיקה בהם הכר רבה, אני אדבר על זה בהמשך. ומתוך מה שהם עשו לשאול, קמה מלכות בדוד. צריך עוד להזכיר, דבר חשוב. זה לא פעם אופנה שהפלישתים לוקחים מאיתנו שבי. אנחנו מכירים את הסיפור שהם לוקחים בשבי את ארון ברית השם. נו, מה קורה כשהם לוקחים בשבי את ארון ברית השם? מגפות מכות אותם על ימין ועל שמאל. אתה תחזיק בבית עצבך את ארון ברית השם? מה חשבת שיקרה? יבוא לך שפע של ברכה? פתאום בית עצבך יהיה ירושלים? יהיה קודש הקודשים? יהיה בית המקדש? כתובת אולי תהיה שם? מה חשבת שיהיה שם? ואז באים אליהם אסונות אחד אחרי השני. וכל מקום שלוקחים את ארון ברית השם, באים אליהם אסונות. וזה מה שיקרה להם עכשיו. לקחת בשבי יהודים ויהודיות, אם עד עכשיו הם נמצאים בשפל המדרגה, עכשיו הם ירדו לשפל שאין למטה ממנו. זה מה שהתורה מתארת, נבואה שהוצרכה לדורות נכתבה. האנשים שאנחנו מדברים עליהם, כתוב שהם חיילים, כתוב שיש הפסוק אומר, אל תראו ואל תרצו ואל תחפזו מפניהם. אז אומר רש"י, אמרת הגמרא, אל ירח לבבכם מפני צהלת סוסים וצחצוח חרבות. אל תראו מפני אגפת תריסים ושיבת הקלגסים. אל תחפזו מכל הקרנות. אל תרצו כל הצווחות. כי השם אלוהיכם ההולך עמכם, הם באים בניצחונו של בשר ודם. ואתם באים בניצחונו של מקום. פלישתים באו בניצחונו של גוליית, מה היה סופו? לסוף נפל בחרב, ונפלו עמו בני עמו. אותו דבר קורה לכל העמים. מה פירוש? אנחנו באים בניצחונו של מקום. כך נאמר לדוד המלך, כי מלחמת השם נלחמתם. אתה דוד שנלחמת בגוליית, נלחמת מלחמת השם. הם שהם מנצחים, הם שניצחו את שאול, הם בשרו בית הצבאים. הנה, האלילים שלנו ניצחו. כשהפלישתים שבו את ארון ברית השם, הם אמרו, דגון ניצח. רק כך אומרים, את דגון משתחווה לאלוקים. הם אומרים, האליל שלנו ניצח. אין חידול השם גדול מזה. ולכן, כשבא דוד המכה את גוליית, זה קידוש השם. מלחמת השם, אדוני נלחם. וכל החיילים צריכים לדעת את זה. אתם יוצאים לפני השם למלחמה. זה המלחמה של השם. במלחמה הזאת, לא רק החיילים שותפים, גם האזרחים שותפים. הם יורים על כל מקומות אזרחיים. ואנחנו כולנו צריכים להזכיר לעצמנו, מלחמת השם נלחמים פה. ואנחנו גם האזרחים חייבים להיות חזקים. ולחזק את החיילים. לחזק אותם, תת להם אומץ, תת להם כוח. להגיד להם, מלחמת השם נלחמתם.
אתם יוצאים לפני השם למלחמה. לזכור את זה כל הזמן. לא לשכוח, כמו שבצבא, יש את הכהן המשיח, אחר כך שוטרים מזכירים, אחר כך שרי הצבאות מזכירים להם, כל הזמן מזכירים להם, מלחמת השם נזכר, אתם מלחמים מלחמת השם. אל תפחדו. אומץ, גבורה, כי זה מה שמנצח. אנחנו ניצחנו אותם מאז הקמת המדינה, בכל המלחמות ניצחנו אותם. גם כשהיה להם נשק פי אלף מאיתנו. ככה היה בתש"ח, מלחמת העצמאות. הייתה לנו אמונה. והשם עשה ניסים שאין כדוגמתם. היום יש לנו נשק פי אלף ממה שהיה פעם. פי אלף. זה רק עניין של אמונה. רק הידיעה, ידיעה שהשם איתנו. מלחמים מלחמת השם שאין מלחמה יותר צודקת ממנה. אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו, הם העם הכי תמה בעולם, הכי אכזר, הכי רע, הכי מרושע, הכי מתועב, בני חושך. והחיילים שלנו הם כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים. כולם, בני, כל אלה שהלכו, לא משנה, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, בכלל לא משנה. לא משנה בכלל. אני עברתי שם היום, בתוך המחנות. אין הבדל. כולם באו לבקש ברכות, כולם רוצים תפילות, כולם באים, דתיים, חילונים, עם קעקועים, בלי קעקועים, זה בכלל לא משנה. כולם, כולם ברגעים אלה. יודעים כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ותת אויבך בידיך. וההלכה אומרת שמי שמפחיד את עצמו, עובר בלא תעשה. וכל המתחיל לחשוב על להערב במלחמה ומבהיל עצמו עובר בלא תעשה, שנאמר, אל ירח לבבכם. ולא עוד, אלא שכל דמי ישראל תלויים בצווארו. תגיד מה, אני אדם אחד. התורה אומרת, אדם אחד פחדן, יכול להפיל את לב אחד כלבבו. ובימינו יש ערוצי תקשורת שמפחידים את העם. אסור לשמוע אותם. אומר הרמב״ם, זה אסור לא תעשה. מי שמבהיל את עצמו, כל דמי ישראל תלויים בצווארו. על זה נאמר, ארור עושה מלאכת השם רמייה, והארור מונח הרבו מדם. זה הפסוק שנקח מספר ירמיהו. שם ירמיהו אומר, על כן למואב הילל, ולמואב כולו יזעק, על אנשי קיר חרש יגה. אומר, כואב לי הלב, שמואב מואב הולכת לעזאזל. אבל ארור מונח הרבו מדם. ארור עושה מלאכת השם רמייה. כך אומר הרמב״ם. למה הרמב״ם מפיש מילים כאל החריפות? כי הפסוק. ולמה הפסוק הזה? כי זה מה שאומרת גם דבורה. אור הוא מרון, זה מה מלאך השם. אור הוא ארור יושביה. למה? כי לא בא לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. אומרת הגמרא, מי זה מרוז? יש מי שאומר זה כוכב, יש מי שאומר שזה בן אדם חשוב. ולא בא לעזור. ומי זה מלאך השם? ברק. הוא מלאך השם. הוא שליח, הוא מלאך השם. 400 שופרות שמתם ברק למרוז. 400 שופרות? מה צריך 400 שופרות? תגידו מנודה, תגידו למה? כי הוא לא בא לעזור. לא בא לעזור. האחים שלך נלחמים, אתה לא בא לעזור? 400 שופרות. כי לא בא לעזרת השם, כביכול כל מי שהוא עוזר את ישראל כעוזר את השכינה. כל מי שעוזר, על מי נאמר? על כל החיילים הלוחמים האלה. כל מי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה.
ככה אמרו חכמנו. וכל נלחם בכל ליבו, ולא פחד, ותהיה כמתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא ימצא נזק, לא תגיע הוראה, ויבנה לו בית נכון בישראל, ויזכה לו ולבניו עד עולם. אמרתי את זה לחיילים, אתם יודעים מה פירוש? אתם באים עכשיו למלחמה, אתם זוכים לכם ולבניכם עד עולם. עד עולם. הזכות הזאת שאתה עוזר להשם, מי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה, הזכות הזאת לך ולבניך עד עולם. זה הפסוק. לכן אנחנו צריכים לחזק את הרוח. לא לפחד. לא בעורף ולא בחזית. ולחזק אחד את השני, ולאטום את האוזניים לכל מה שמפחיד אותנו. לאטום את האוזניים. אל תפחד. מה תעשה סעודיה? מה יעשה אירופה? מה אני יכולה כבר לעשות? שיתעסקו עם ההצרות שלהם. הם יטיפו לנו מוסר? האירופאים יטיפו לנו מוסרים? מי יטיף לנו מוסר? הגרמנים אולי? הבריטים אולי? מי יטיף לנו מוסר? אולי איטלקים יטיף? מי יטיף לנו מוסר? אסור לשמוע אותם בכלל. פתאום הם גילו שכל הכסף שלהם עזר לחמאס בעזה. אתם נתת להם את הכסף. אתה עכשיו פותח את הפה, את הכסף שלך של האירופאים נתת אותו כדי שהחמאס יתחמש וירצח ילדים ותינוקות. ידיכם דמים מלאו. אתה תטיף מוסר? צריך לטום את האוזניים וכל המילים שלהם. עוד משפט אחד אני רוצה לומר לכם. על רוח הגבורה של החיילים. יש פסוק שנאמר על שמשון. שוב, אלה זה שנלחם בפלישתים. כתוב, ותחל רוח אדוני לפעמו, במחנה דן בין צורעה ובין אשתאול. כולם מכירים את הפסוק הזה. אומר התרגום, מה זה רוח השם לפעמו? איך נראית רוח השם? לפעמים רוח השם מפעמת באדם, והוא לא יודע שזה רוח השם. כך היה עם שמואל. שמואל, שהוא השם קורא לו, הוא חושב שזה אלי. הוא לא יודע שזה השם קורא לו. קורה דבר כזה, לפעמים רוח. גם שמשון רוח השם מפעמת בו. איך זה נראה רוח השם? אומר התרגום, ושריעת רוח גבורה מלקודם השם לתקפותי. פתאום יש לו גבור, רוח גבורה. רוח הגבורה הזאת שבאה לאדם היא רוח השם. ואתם יכולים לראות אותה היום. יכולים לראות אותה היום. אבל מה שצריכים ללמוד מהסיפור של שמשון, למרות שיש לו רוח השם, הוא לא מבין שעובדים עליו. כתוב שהוא הולך לנחל שורק, שורק לאישה שקוראים לה דלילה, ובאים סרני פלישתים ואומרים לה, תפתי אותו, תראי במה כוחו גדול ובמה נוכל לו. ואז היא אומרת לו, תגיד לי, מה כוחך גדול? במה תעשה לענותך? מה, מה אכפת לך? איך מענים אותי? רק על השאלה הזאת צריכה לעוף מקומי החלון. אז הוא אומר לה, אם יעשרו לי בשבעה יתרים לחים אשר לא חורבו, וחליתי והייתי כאחד האדם. נו, אז מה היא עושה? היא קושרת אותו בשבעה יתרים לחים. והעורב יושב בחדר, ואתה אומר אליו, פלישתים עליך שמשון, וינתק את היתרים כאשר ינתק פתיל הנאורת בעריכו, שלא יודע כוחו. נו, אחרי שאתה רואה שהיא רוצה לשבור את כוחך, מה עושים עכשיו? מה עושים עכשיו? לא, אני מוותר לה. אומרת לו, איטלת בי, אתה לא בסדר. אתה לא בסדר, איטלת בי. ותדבר אליי כסבים. תגיד לי, במה כוחך? במה תעשר? אמר, לא, אבותים חדשים, איך שלא נעשה בהם מלאכה. הוא חושב שהוא עובד עליה. טוב, היא לוקחת לבתים חדשים, ותעשרו בהם,
ותאמר אליו פלישתים אליך שמשון, והעורב יושב בחדר, וינתקם מעל זרועותיו כחוט. פעמיים היא, השפלה הזאת, מנסה להחליש אותך. מה עושים עכשיו, אחרי פעמיים? שילוח הקן, במקרה הטוב. היא שוב באה ואומרת לו, אתה לא בסדר. אתה לא הגון, אתה מרמה אותי כל פעם מחדש. ותאמר אליו שמשון, עד אתה הטלת בי ותדבר אליי כזבים. אגיד לי במה תיאסר. ואז הוא אומר לה, אם יהרגו את שבע מחלפות ראשים במסכת, ותתקע ביתן ותאמר, פלישתים עליך, כך היא עושה לו, קושרת לו את השערות, הוא כבר מתחיל... האמת היא שכבר מתחיל לגלות לה קצת, שהכוח שלו מהשיער שלו. וישא את היתד הארג ואת המסכת. טוב, שלוש פעמים, מספיק, לא? חזקה. ואז היא באה אליו פעם רביעית, ותאמר אליו, איך תאמר אהבתיך? ולבך עניתי, זה שלוש פעמים הטלת בי. ולא, הוא בא שוב בתלונות. מה צריך לעשות? ויקי הציקה לו בדברים, בדברי הכל הימים, ותאלצו ותקצר נפשו למות. ואז הוא אומר לה את האמת, אני נזיר אלוקים, אם יגולחו אותי ושר כוחי וחליתי ביתי כחל האדם. ואז היא מגלחת את ראשו, מענה אותו, ובאים הפלישתים ותופסים אותו ומנקרים את עיניו, ומתעללים בו. ומביאים אותו לצחוק עליו. בית דגון אלוהים. אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רב יונתן, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, לבם אבינו, שלא הלך בעצת אנשי דור הפלגה, שרשעים היו. ובדרך חטאים לא עמד, שלא עמד בעדת סדום, שחטאים היו. ומושב לצים לא ישב, מי זה הליצים? אנשי פלישתים של ליצנים הם, שנאמר וכי טוב ליבם, והם אמרו כי יראו לשמשון וישחק לנו. והם מוכרים אותו, ויצחק לפניהם ויעמיד אותו בין העמודים. כמה אנשים היו שם? כתוב, ואני זוכר שהייתי ילד, שאלתי את אבא שלי, הרב אליהו, אמרתי לו, שמשון רק 3,000 איש, אמרו לי, לא נכון? זהו, זה היה לגג. הפסוק אומר, תקשיבו לב למילים, והבית מלא האנשים והנשים, ושם הכל סרני פלישתים, ועל הגג, כ3,000 איש ואישה, רואים בשחוק שמשון. 3,000 איש, זה גם לא כל הגג. אלה שרואים הם 3,000. אלה שנמצאים בקצה של הגג. מה שיש מאחורה, מי יכול לספור? מה שיש בתוך הבית, מי יכול לספור? ויאמר שמשון אל אדוני, ויאמר אדוני אלוהים, זוכרני נא וחזקני נא אך הפעם הזה, האלוהים, והיא נקמה נקמה אחת משתי עיניי מפלישתים. ואז הוא מקבל את הכוח, חכמנו אמרו, על זה אמר יעקב אבינו לישועתך, כי הביתי אדוני. על הרגעים האלה שבהם בני ישראל נלחמים בפלישתים. גם היום. על זה מתפלל יעקב. על כל השעות שבהם עם ישראל נלחם בפלישתים. ונמצא במצוקה. ומתעללים וצוחקים בנו. על הרגעים האלה, זה נאמר, לישועתך קיוויתי אדוני. ואז מועילה תפילת יעקב, ואז לופת שמשון את שתי עמודי התווך אשר הבית נכון עליהם, וישמח עליהם אחד בימינו ואחד בשמאלו, וביומר שמשון תמות נפשי עם פלישתים, וית בכוח ויפול הבית על הסרנים ועל כל העם אשר בו, ויהיו המתים אשר המית במותו רבים אשר המית בחייו. וירדו אחיו וכל בית אביו,
ויסעו אותו. חכמים אמרו, איך יכול להיות? איך מוצאים אותו? תחת כל המפולת הזאת. אז הוא אומר, זה תפילת יעקב שכתוב, שאמר לו, אנושך יקבה סוס, ויפול רוחבו אחור. גם פה, הבית התמוטט לאחור. ואז הם מוצאים אותו. הסיפור הזה הוא מאוד משמעותי. למה? משמעותי לימינו. שואלים אותי אנשים, כבוד הרב, מה אתה מציע לעשות? מה אני מציע לעשות? לשים שורת תותחים ולהתחיל להפגיז את עזה. אמרו לי, זה מוסרי? אז נשאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה מוסרי, ריבונו של עולם? איך אתה נותן כוח לשמשון להפיל את כל הבית? מה, כולם אשמים? כל האלפים שיהיו בבית אשמים? כן. זה התשובה, כן. זה התשובה, כן. זה התשובה. כן. אתה בא להיות שותף בפשע? דינך כמו כולם. אתה הולך לרחובות של עזה לראות איך מתעללים בגופות? דינך מוות. אתה חלק מהפשע. אתה לא חף מפשע. אתה לא בלתי מעורב. אתה מעורב ועוד איך. אתה זה שמעודד את פירי האדם האלה. כן. אחריות תורמת. זה מה שלומדים מהסיפור של שמשון. על זה התפלל יעקב. אל תגיד לי יעקב לא מוסרי. אתה לא מוסרי. אל תגיד השם לא מוסרי. אתה לא מוסרי. יש לך מוסר מעוות. בגלל המוסר המעוות שלך, אנחנו לא מנצחים את הפלישתים. אנחנו מקישים בגג. אין אומה בעולם שעושה את זה. אין אומה שעושה את זה. מאיפה השטות הזאת? מי השופט הטיפש שאמר את הדבר הזה? מי הפרופסור הטיפש שאמר את זה? צריך לדעת, מוסר הבלים הוא. זה מוסר הבל. מוסר שקר. מוסר מעוות. אסור להקשיב לו בכלל. זה כמו המוסר שאומר, נתנו לך סתירה, תגיש את הלכי השנייה. הנוצרים לא מקיימים את זה. אנחנו צריכים לקיים את הברית החדשה. אף אחד מהם לא מגיש את הלכי השנייה. לא פוטין ולא אוקראינים. לא ראינו שמגישים את הלכי השנייה. באלפיים שנים של מלחמות באירופה, אף אחד לא הגיש את הלכי השנייה. אנחנו צריכים ככה לעשות. זה הכלל. כך גם כתוב בגמרא. רש"י מביא, שבקריאת ים סוף, כתוב שסוס ורוחבו רמה בים. ומהיכן היו הבהמות הללו? אם תאמר משל המצרים, הרי נאמר וימות כל מקנה מצרים. אם תאמר משל ישראל, ולא נאמר וגם מקננו ילך עמנו. משל מי היה? מהירא דבר השם. מאותם אנשים שהאמינו במשה, והכניסו את הסוסים שלהם לבתים לפני מכת ברד. הם אלה ששלחו את הסוסים לרדוף אחרי הישראלים, עד ים סוף, להורגם ולהשמידם. מכאן היה אומר רבי שמעון, כאשר שבמצרים הרוג, טוב שבנחשים רצץ את מוחו. מביא את זה הסמה והתוספות.
הוא אומר, זה בשעת מלחמה הכוונה. לא תמיד. בשעת מלחמה, כל מי ששותף, מביא את הסוס שלו, למצרים שירדפו אחרי בני ישראל. מה אני עשיתי? אני אראה אלוקים, לא רדפתי אחרי בני ישראל. אני רק תומך לחימה. גם תומך לחימה, רוצץ את מוחו. טוב שמנחשים. רוצץ את מוחו. כך ההלכה. כך מסביר הרמב״ם, תמיד הרב היה אומר את זה. מפני מה נתחייבו כל תושבי שכם הריגה? הוא אומר, כיוון שהם חיפו על שכם בן חמור, חיפו עליו, מכאן תלמד שהם חייבים, ששכם גזל, והם ראו וידעו ולא דנו. אז זה נקרא תומך, גם איזשהו אדם יושב בשקט ואומר, לא נורא. יש אנשים שיושבים בעזה בשקט, אומרים, טוב, אני לא שותף. אין לא שותף. אתה שותף. אם הם ככה משתוללים, אתה שותף. כך מסביר המהר"ל בגור אריה. אומר, אף אגב דאמרה תורה כי תקרב אל עיר להילחם אליה וקראת אליה לשלום, היינו איך דלא עשו לישראל דבר. אבל איך דעשו לישראל דבר כגון זה שפרצו בהם לעשות להם נבלה, אף אגב דלא עשו רק אחד מהם, כיוון דמכלל העם הוא, כיוון שפרצו להם תחילה, מותרים לקח נקמתה מהם, ואך נמי כל המלחמות. ככה זה כל המלחמות. כל המלחמות בעולם. שהאמריקאים הפסידו את הירושימה, כולם היו אשמים, ואת נגסקי כולם היו אשמים, ושהאמריקאים הפסידו את גרמניה, ושרפו ערים שלמות באש, כולם היו אשמים. יש איזו מלחמה שאתה, לפני שאתה יורה, אתה מביא את הבן אדם לבית דין, לדון אותו? יש דבר כזה בכלל? חוץ מאשר בישראל? אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה. שהאמריקאים הפציצו באפגניסטן, הם בדקו מי השם, מי לא השם. שהפציצו בעיראק, הם בדקו מי השם, מי לא השם. יש איזו אומה שבכלל בודקת? זה מוסר שקר. ואת השקר הזה צריך לבאר ולהוציא אותו מתוכנו. כי אנחנו צריכים לדעת, המלחמה בעזה, בפלישתים, היא באותו כוח. דוד המלך, כוחו הוא עוז. ודוד מחרקר בכל עוז. עם העוז שלו, עוז מלך משפט האב. אתה ואהרון עוזיך. עם העוז שלו הוא מכניע את העזות של הפלישתים. עזות הפנים שלהם. צריך לדעת את זה. אנחנו צריכים עוז לעמוד מול הקליפה הזאת. כמו שזה נראה, אחיי וריי, המלחמה הזאת לא הולכת להיגמר ביום אחד. ואנחנו נצטרך הרבה כדי להקוט אותם שוק על ירך. צריך לדעת, יש הרבה הלכות שקשורות לנושא הזה. יש הלכות של צבא, יש הלכות של אזרחים. הכלל בדבר הזה, שכשיש ספק סכנה, אדם לא מסתכן. עכשיו צריך לדעת. זה דבר שידוע, לא כל כך מספרים אותו. אבל באותם שעות שהפיקוד הבכיר של צה"ל ישן, והתהפך מצד לצד, נכנסו אלפי עזתים לישראל, תפסו אותם במשך השבוע, תפסו חלק בירושלים, תפסו חלק בנתניה, תפסו חלק בבקעת הירדן, תפסו היום ליד סדרות אנשים, הם מסתובבים בארץ, וזה אומר שכל אחד מאיתנו, שיש לו נשק בבית, ישים אותו בכיס, גם בשבת. לא צריך באופן גלוי, אבל צריך ללכת איתו, כי החיות האלה מחפשים להשמיד, להרוג ולאבד, כמו המן. הם מאותו סוג, מאותו טיפוס. וכש...
כשיש חשד כזה, אדם לא צריך להסס. צריך לוודא הריגה כמו שדוד וידא הריגה בגוליית. לא להסתפק באבן, אלא לקח את החרב של גוליית ווידא הריגה. זה דבר ראשון, צריך לדעת. אנחנו נמצאים במצב לא פשוט. הם בתוכנו נמצאים. הם בתוכנו. שניים, אדם צריך לדעת שיש אזעקה, ולהגיד, אני אגיד פסוק, יהיה בסדר. אין דבר כזה. ההלכה אומרת, לא סומכים על הנס. יש אזעקה, לך למקום מוגן. אנחנו עכשיו יושבים פה, לא בקומה הרגילה למעלה, כדי שאם תהיה אזעקה, אנחנו נמצאים במקום מוגן. אדם צריך לדעת להיזהר, ולקראת שבת, אדם צריך להכין מראש את כל מה שצריך. להכין אור שידלוק, ולהכין אם הוא נמצא במקום שאין, לא שם אזעקה, שישים גל שקט. צריך את הכל, את הכל צריך לעשות בצורה מוכנה. המקלט צריך להיות מוכן, לנקות אותו, לסדר אותו. לא להגיע פתאום, תדליק אור במקלט, אם יש לך ממד, תדליק אור בממד. תכין את עצמך, צריך לדעת. הרשעים האלה, זה השם יעזור ונגמור אותם בזמן קצר. אבל אדם צריך לדעת להכין מראש. להכין מראש, אם אדם מכין מראש, אז הוא ניצל. אין לו בעיות, פחות יש לו בעיות. אבל אם אדם לא הכין, והכין ולא עזר, ונקרא, צריך ללכת, גם בשבת. רוב החיילים שיצאו מהישיבה בצפת, יצאו בשבת של שמחת תורה. ומהקפות עלו למכוניות, ונסו, ובדרך שרו את עוד את ההקפות, את כל השירים של ההקפות. יש את הנוסע באוטו, זה לא אומר שאתה פטור מהקפות. ברור, מה? זה לא פטור. חייבים. כן, חייבים בהקפות, וחייבים בכל, וחייבים לשמוח, וחייבים לשיר, וחייבים הכל. וזה באמת הדבר הכי חשוב, לזכור את זה. אנחנו, ההלכה אומרת, כי תצור על עיר להילחם אליה, הפסוק אומר, עד רידתה. מה זה עד רידתה? ההלכה אומרת, עד שאתה גומר את המלאכה. אל תעשה חצי עבודה. והגמרא אומרת, עד רידתה אפילו בשבת. בפירוש, שאתה צר על עיר, הכלל הוא שאתה לא עושה חצי עבודה, אתה עד רידתה, ככה התורה אומרת. וזה דבר שאנחנו צריכים אותו ליישם אותו, ליישם אותו בתוכנו. דהיינו, לדעת, להוריד אותם עד הסוף, עד הסוף. גם אם יבואו כל מיני מתווכים, ויגידו בוא נעשה הסכם, שום דבר. רק להזכיר לכם סיפור. בקום המדינה, היה איזה אירוע בגבול הצפון, שהלבנונים, פעם היה להם צבא. היום הצבא שלהם עוסק בדוחות חנייה. אבל פעם היה להם צבא, והצבא שלהם שבה חיילת ישראלית. ובן גוריון הודיע לצבא לבנון, שאם היא לא חוזרת תוך 24 שעות, הוא משמיד את בירות. והיא חזרה תוך 12 שעות. זה כנראה השפה שהם מבינים. זה השפה, וצריך לאיים ולהתחיל לבצע. שכולם יצעקו. כן, בדיוק כמו גם הדרוזים. שהערבים לקחו גופה של דרוזי. אמרו, אם אתם לא מחזירים אותו, אנחנו נעשה לכם בבית ספר. ננקום בכם, והם יחזירו. זה השפה שצריך לדבר איתם. בשפה הזאת, נחריב לכם את עזה. אין שום עקבה מוסרית, שלא יבלבלו אתכם. שאף אחד להגיד לכם, אתם שוויניסטים, אתם פשיסטים, הכל אבל לרות רוח. כל התלמידים האלה שבאים מבתי המדרש של השמאל, כולנו זוכרים מה סטלין עשה.
מה עשה, מה הוא? מה עשו כל הצ'ה גווארה, כל המנהיגים של השמאל? כמה הם טבחו? בכל מקום שהם היו. בכל מקום שהם היו. הדגל שלהם אדום מרוב דם. הם אלה שהטיפו לנו על מוסר וחסד ורחמים ושאר המידות הטובות. תודה רבה. לא מכן נלמד מוסר. לא מכן נלמד מוסר. אנחנו צריכים לחזק את ממשלת ישראל ואת חיילי ישראל ולהתפלל על הפיקוד הבכיר של צה"ל שכשל וחייב לעשות תשובה. שיחזרו בתשובה. השיבנו, אבינו תורתך וקרבנו, צריך לפל עליהם. והתשובה שלהם, שהם יקו את עזה שוק על ירך. ממש, ולא אשוב עד קלותם. אנחנו צריכים להתפלל עליהם. הם אחים שלנו שהתבלבלו. ואנחנו צריכים להתפלל שהם יחזרו בתשובה, שיחזרו לדרך האמת. שיחזרו לדרך אברהם אבינו. לדרך דוד המלך, לדרך משה רבנו, לדרך יהושע בן נון, לדרך האבות הקדושים. הם אלה שיודעים מה זה מוסר אמיתי, ומה זה צדק אמיתי, ומה זה חסד אמיתי. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו לנצח את האויבים האלה, בזכות דוד המלך, זכות כל אבותינו הקדושים, יקוים בנו, ירדוף אויביו והשיגיהם ולא שוב את כלותם, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדים. Thank you.